בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו בשיעור נוסף, חוכמת שלמה, מתחילים פרק ב'. פרק ב', פסוק א', אומר שלמה המלך, בני, אם תיקח אמרי ומצוותי תצפון איתך. עד עכשיו למדנו על החיסרון להיות כמו הרשעים, על העצה, איך לברוח מהם, ומי שלא הולך ולא שומע מה יהיה בסופו. כאן הוא בא ואומר עכשיו, בפרק הזה, כמה שיותר לבוא ולרדוף אחרי הטובה, אחרי הברכה, וכמובן גם פה הוא לא משאיר פינה וזווית לגנות את אלו שהולכים בדרך הרשע. אז הוא מתחיל במילה בני, אם תיקח אמרי ומצוותי תצפון איתך. כשבאים ואומרים לבן אדם בני, אוטומטית הוא מוכן יותר לשמוע. היה אדמור מיבניאל, מוארש, כל החוברות שלו, כל הקונטרסים שלו, שר בני, ביתי, ככה, בשעה שכותבים ככה, זה יותר שומע, זה יותר נשמע. זה יותר נשמע. אז הוא אומר, אם תיקח אמרי, הכוונה, תיקח את מה שאני אבוא ויאמר לך, ומצוותיי תצפון איתך. לא רק תיקח את הדיבור, אדם גם אם לוקח את הדיבור, לפעמים קשה לו להשתנות. אלא תיקח את המצוות, תצפין איתך. תכניס את זה למעמקים. שיהיה למעמקי הלב, ואז זה לא יצא. זה יישאר כמה שיותר. וזה כן הלאה והלאה בכל הפסוקים הללו. אם הוא יעשה כך וכך וכך, אז בסוף אנחנו נגיע למה ש... יש לנו בפסוק היי, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. אבל זה אחד מהדברים שאדם צריך לקחת אמרי, כמנה לקחת את הדיבור, ומצוותיי תצפון איתך. את המצוות, האדם צריך לצפון איתו ולהכניס לבפנים. אז כאן מסביר לנו הגרא, בני אם תיקח אמרי, כי תורה צריך האדם ללמוד יומם ולילה. וכל יומה זמנהו, הכוונה כל היום זה הזמן של התורה. לכן אמר תיקח אמרי. מה זה תיקח אמרי? אמרי זה התורה תמיד. ומצוותי תצפון איתך, אבל המצוות אף שלימד חוקותיה ומשפטיה, אין לעשותם עד את בו זמנה של אותה מצווה. אדם לומד עכשיו ללכות סוכה. גם עכשיו, אם הוא בחנוכה, אם הוא בפסח, הוא מקיים מצוות תלמוד תורה. אבל אם הוא יבנה סוכה, אין לו שום מצווה. לכן אומר הגרא, לכן את המצוות צריך לצפון. לשמור לזמן, מיועד. שאתה יכול לבוא ולהוציא, אז הגיע הזמן של המצווה. ולכן אמר, תצפון איתך, שתצפנה עד שיבוא זמנה ואז תקיים. זה גם מדבר על עניינים של עבודת המידות. עבודת המידות, כשבן אדם בא ולומד, לומד הרבה מוסר, לא תמיד יש לו את הניסיון. אם הוא מצפין ושומר את עבודת המידות לרגע הזה, שפה צריך להתגבר על הכעס, פה צריך להתגבר על תאווה, פה צריך להתגבר על רצון לא טוב, אז בעצם הוא מצפין את זה, זה נספג בתוך תוכו, ואז הוא יכול לבוא ולעבוד בדרך הטובה. אבל אם אנחנו נתבונה, נראה שלפני שהוא אמר את התורה, לפני שהוא אמר את המצוות, הוא אמר את התורה. לא רק בגלל שאי אפשר לבוא ולקיים מצוות בלי ללמוד תורה, אבל בהתחלה הוא אמר, בני אם תיקח אמרי, שזה התורה, אחר כך, ומצוותיי תצפון איתך. לא רק בגלל שהתורה היא קודמת למצוות, כי גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, אלא מכיוון שאין קיום למצוות, אדם לא יוכל לבוא ולקיים פיזית, להיות קשור למצוות בלי התורה. למה? כי הגמרא אומרת במסכת קידושין בדף למד, וגם בסוכה בדף נון ב', בראתי יצר רע ובראתי לו תורה תבלין. התורה זה התבלין היחיד שיכול לשבור את היצר רע. אז אדם, אם הוא רק שומר מצוות, ולא שומר תורה, ולא לומד תורה, לא יחזיק מעמד. גם במצוות הוא יחלש. לכן, כדי לבוא ולהצליח במצוותיי תצפון איתך, צריך בנים תיקח אמרי, שזה התורה. ואחרי שיש את ענייני התורה, יכול להחזיק. יש דבר נוסף, אמרי, זה נקרא תורה שבעל פה. דיבור, זה נקרא תורה שבכתב. יש על זה רמז יפה, אומרים בשם הגרא, שדוד המלך אמר, שרים רדפו נחינם ומדבריך פחד ליבי. סס אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. מה הכוונה? אומר, בתורה כתוב, לא יבוא המוני בקהל השם. לפי התורה, אין הבדל בין המוני לאמונית. מקיים חז"ל בתורה שבעל פה ואומרים המוני ולא המונית. דוד המלך הגיע מרות המואביה. המוני ולא המונית, מואבי ולא מואבית. אז זה מה שאמר דוד המלך. שרים רדפו נחינם, אתה יודע על מה השרים? על אלו שבאים ורודפים אותי?
בגלל שמדבריך פחד לבי. הדיבור, שזה התורה שבכתב, אני מפחד. כתוב, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. אבל סס אנוכי על אמרתך, שזה התורה שבעל פה, כמוצא שלל רב, שהם באו ואמרו, המוני ולא המונית, מה מואבי ולא מואבית. עכשיו זה מה שכאן, אי אפשר לבוא ולעשות אפילו מצווה אחת, בלי תורה שבעל פה. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי צדר, כפות מרים. לקחנו, מה עושים איתם? מה זה פרי צדר? הרב לסרי, אמרו לו פעם אחת להגיד איזה בדיחה על ברית. אמר שהיה איזה בעל תשובה אחד, שכל ברית היה שומר. שומר בפתח. שומר, שומר, שומר. אמרו לו למה? אמר לו אלה, אמרו לי מה זה אני בעל תשובה, צריך להיות שומר ברית. אני שומר של הברית. האדם שלא לומד את התורה שבעל פה, הוא לא מבין איך לקיים את התורה שבכתב. ולכן, זה מה שהוא אומר, כדי שיהיה קיום, מצוותיי תצפון איתך, צריך בנים, תיקח אמרי, השם יזכנו. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.